להבדיל מהסברה הרווחת, לא כולם רוצים להיות עורכי דין ואנשי הייטק. בישראל קיימים לא מעט אנשים בעלי מקצועות בלתי שגרתיים. החלטנו לצאת ולתעד אותם בסדרה מיוחדת שתיתן לכל מי שחושב על מסלול הקריירה שלו עוד נקודה למחשבה. בפרק השני בסדרה נפגוש את יצחק מזרחי, מיסטיקן וקבליסט. בואו נראה. מהבית הזה בהוד השרון מנהל יצחק מזרחי את אימפריית המיסטיקה שלו. בין אם אתם סובלים מבעיות פוריות, מתקשים למצוא זיווג, רוצים להחזיר לעצמכם אהבה ישנה שחמקה מבין האצבעות, או צריכים הגנה מעין הרע, לדברי מזרחי יש רק כתובת אחת שאתם צריכים לשנן. אני עוסק בקבלה כבר 36 שנים. אני פותח בזוהר. אני כאן על תקן של לפתור בעיות לאנשים, לא לגלות עתידות, כי אני חושב שהנבואה ניתנה לשוטים מאז שחרב בית המקדש. מי האנשים שבאים אליך? כולם, מכל שכבות עם. פונים אליי מרמה של שלום בית ועד איפה להשקיע את כך וכך מיליונים שיש, אם בפרויקט כזה או כזה או אחר. יגידו ציניקנים, אם יש לך כאלה יכולות, למה אתה בכלל צריך לעבוד? בוא תנחש את המספרים של הלוטו ותפרוש. על פי הדת, כל מה שנחשב לבצע זה מוקצה. אז כל אלה שמתיימרים לדעת זה שטויות. אם הייתי יכול, הייתי עושה את זה, נח. בספרו חושים נסתרים טוען מזרחי שמחקרים מדעיים הוכיחו שלכל אדם חושים נוספים, רדומים, שניתן להעירם בתרגול נכון ולנצלם לצורכי טיפול עצמי וטיפול באחרים. השאלה כמה אתה משקיע בזה. אם אתה משקיע באמת את כל כולך ותתמקד בתחום אחד או מספר תחומים, סביר להניח שאתה תתפתח ותהיה טוב בתחום הזה. ולמי ששוקל הסבה מקצועית כדאי לדעת שעל פי מזרחי מדובר בתחום משתלם למדי. פגישה איתי עולה 280 שקלים. אם אתה צריך כמה אישית בסך הכל לסיר ממך עין הרע ולפתוח לך דלת, זה יכול להגיע ל-300 שקל. אתה יכול להזמין מגילה, שזה משהו שהוא לאורך כל החיים ילווה אותך, וזה יכול להיות כמה אלפי שקלים, מדובר על 3, 4, אפילו 5 אלף. מזרחי טוען שנולד לתוך המיסטיקה. את חוויית התקשור הראשונה שלו חווה כבר כנער צעיר. אני חושב שהייתי בן 13 או יותר, ומצאתי את עצמי מדבר עם מישהו בראש. שאלתי שאלות וקיבלתי תשובות, וזה נראה לי מאוד מוזר כל הנושא הזה. אבל כשיצאתי מתוך זה, בדקתי את כל השאלות והתשובות שקיבלתי, ונדהמתי לגלות שזה אכן היה תשובות נכונות. מישהו מבחוץ שלא חווה את החוויה הזאת, אבל היה שומע על החוויה הזאת שאתה מתאר, יכול להיות שהיה ממליץ לך לראות איש מקצוע, פסיכיאטר? תשמע, אני בן 58. חוויתי בחיי אי אלה דברים. ואי אלה אלפי תקשורים. וכשהוכח לי שאני הולך בדרך הנכונה, אז אני ממשיך בה. באתר האינטרנט שלו מבהיר מזרחי שהטיפולים, הקמאות והחומרים שהוא מציע מיועדים לאנשים מאמינים בלבד. הוא לא מכחיש שתחום המיסטיקה לא הוכח מעולם באופן מדעי או אחר, הוא מטיל את האחריות על שירותיו, על הלקוחות עצמם. יחד עם זאת, הוא לא מתרגש מציניקנים. הסקפטים הם השגרירים הכי טובים שלי. לי אין את הבעיה אם אתה מאמין או לא מאמין. אבל אם מההתחלה אתה לא מאמין, אז אל תטרח להגיע. כל זמן שאני עוזר, זאת אומרת שיש בי משהו שנותן לציבור. אז אין שום בעיה שגם יגידו שהוא נוחל והוא רמאי. זה בסדר, אני גם שומע הרבה כאלה. אין לי בעיה עם זה. לקראת סיום החלטתי לנצל את הביקור ולבקש ממזרחי לסייע גם לי בקידום הקריירה. לאחר שרשם את שמי על קלף וביקש ממני לחצות בעזרתו את ספר הקבלה, סיפק גם דיאגנוזה מעודדת. מה שכן אני רואה, שאתה אולי לא תישאר במקצוע שאתה נמצא בו, באיזשהו שלב בחיים אתה תפנה לנישה אחרת, כן? ולא תדרוך במקום שבו אתה. אז אני הולך להיות נוחי דנקנר? אם כן, אל תשכח אותי.